דוח העוני, כל ילד שלישי בישראל עני, זינוק במספר העובדים העניים. בקור הזה שהיה, לבשנו אותו והם שמחות עלינו וזה, אולי לנו השמחה לנו את הבית. גידול במספר המשפחות העניות העובדות. אחת מכל חמש משפחות חיה מתחת לקו העוני. למרות זאת, בשורה אחת בכל זאת יש בדוח העוני שפורסם היום, ירידה קלה במספר העניים בישראל. כתבנו לענייני רווחה, רועי כץ. מסלון ביתם באשקלון מתארים לנו תמי ומשה עד כמה משימה קשה, כמעט בלתי אפשרית. על מה מבטרים ובעיקר על מה חוסכים כשחיים מ-6,000 שקלים בחודש בממוצע. משה נהג חלוקה בתנובה ללא קביעות, אשתו מחפשת עבודה. תראה, אני חינכתי את הילדים שלי בצורה כזאת שכשיש, נותנים. שאין, אין מה לעשות, אנחנו לא נגנוב. לפי דוח העוני שהתפרסם הבוקר, 439,500 משפחות חיות בעוני, כמעט 20% מהמשפחות בישראל. אני בישראל בשנת 2012 הוא זוג שחי מסכום של 4,500 שקלים ומטה בחודש, ומשפחה של 5 נפשות שחיה מסכום של 8,500 שקלים ומטה בחודש. בקור הזה שהיה כמה ימים האחרונים, התלבשנו אותו והם שמחות עלינו וזהו, לא היה לנו איך לחמם את הבית. כן, באפשרותנו, לא מבחינת החשמל ולא מבחינת הקנייה של המוצרים. מה שעדיין לא בא לידי ביטוי בדוח העוני הנוכחי הוא הקיצוץ בקצבאות הילדים שנכנס לתוקף רק באוגוסט האחרון. משפחת לוטטי למשל מקבלת 700 שקלים פחות בחודש קצבאות ילדים, ובסך הכל 800 שקלים בעבור ששת ילדיהם. עם השכר שלי הייתי שורד עד ה-20-25 לחודש. וכשהיינו מקבלים את קצבת ילדים ב-20 לחודש, זה היה נותן לנו את הפוש עד סוף החודש, עד המשכורת אחרי. לפעמים למשל הם רוצים לצאת לטיולים, הם רוצים לצאת עוד פעם להופעות שיש וחוגים, ואין באפשרותי, אני אומרת להם לא, אין, אי אפשר היום. אחד הנתונים המדהיגים והצורמים בדוח הוא הגידול של 3% במספר הקשישים העניים. כמעט 23% מהקשישים בישראל חיים מתחת לקו העוני. להגדיל את השלמת ההכנסה לקשישים במצב קשה. להגדיל לכל אחד מהם ב-1,000 שקל לשנה. הסכום הדרוש זה 100 מיליון שקלים לשנה. ואם אנחנו מסתכלים על מגמה של ה-13 שנים האחרונות, יש הכפלה של אחוז המשפחות העניות בקרב העובדים. באותו עניין, כמעט 2 מיליון עניים בישראל, מחציתם ילדים. אלירן טל מביא ציפורם של הילדים שחיים מתחת לקו העוני. מה זה ילד עני? ילד שאין להורים שלו כסף. כסף למה? לאוכל, לבגדים. הילדים שבאים לבית הילד בשכונת נווה דוד בחיפה יודעים היטב מהו עוני. בעבורם המקום הזה שנעשה צפוף ועמוס יותר משנה לשנה, הוא הבית שהם חולמים עליו. בבית אין לנו, לאכול. ארוחת ערב אתה אוכל? כן, בגלל שאני מביא מפה. 1,750,000 עניים בישראל, 50% מהם ילדים. הנתון הזה מתוך דוח העוני שמתפרסם היום כבר לא מזעזע אותנו. התרגלנו. דוח העוני הוא מיותר, אנחנו רואים כל יום את הילדים וזוהל להתבאים. ומצבם הכלכלי נורא נורא קשה, וכולם מבקשים את הארוחה החמה, את החום, את הסיוע במה שאפשר, ואנחנו עושים את הכל של הילדים האלו, יהיה מצבם יהיה טיפה יותר טוב. אם לא היה את המקום הזה פה? אז לא היה לנו מה לאכול. בזמן שהילדים שלכם חולמים לטוס ליורו דיסני או לקנות משחק מחשב יקר, בקצה השני של הסקאלה נמצאים ילדים שרק רוצים שיהיה אוכל בבית ובגדים חדשים. בינתיים הם נתמכים בעמותות חסד. דוח העוני של השנה הבאה בוודאי לא יהיה שונה מזה שפורסם היום, אולי יהיה חמור יותר, אבל שוכני בית הילד, כנראה בגלל גילם הצעיר, רוצים לראות את האור בקצה המנהרה החשוכה. מה יהיה? יראה לי שיהיה טוב. יהיה טוב.